היום נעסוק בחינוך המיוחד. 11% מכלל התלמידים במערכת החינוך במדינת ישראל שייכים לחינוך המיוחד, כ-270 אלף תלמידים. מהי ההגדרה? מהו החינוך המיוחד? החינוך המיוחד זה מערך השירותים של חינוך מיוחד שאנחנו נותנים לאותם תלמידים שיש להם מוגבלות, והמוגבלות הזו משפיעה באופן משמעותי על התפקוד. איך יודעים את אופן ההשפעה? על פי מדדי הערכה ומדידה שקובעים מה מידת ההשפעה של אותה לקות, ובהתאם לכך קובעים את דרך הטיפול, את המעטפת הנדרשת. ותלמיד שנזקק לחינוך המיוחד, הוא נזקק לכך כאשר הוא איננו מסוגל להפיק את התועלת מהתוכנית של החינוך הרגילה. יש לו פוטנציאל ויש לו יכולת, והתוכנית הרגילה על משאביה, על מאפייניה, על התבניות שיש בה, איננה מאפשרת לו לקבל את הדברים הייחודיים, ולכן זה לא נותן מענה לצרכים של אותם תלמידים, ולכן נדרש חינוך מיוחד, תוספתי, שונה, אחר, שנותן מענה לאותם צרכים של ילדים. למעשה, החינוך המיוחד מחולק לשתי קטגוריות. קטגוריה אחת היא הקטגוריה של לקויות בשכיחות גבוהה, ההיקף רחב יותר, שכיח יותר. הוא מקיף כ-82% מכלל התלמידים של החינוך המיוחד, והוא בא לכדי ביטוי ב-5 קטגוריות. משכל גבולי, עיכוב התפתחותי, הפרעות של התנהגות, הפרעות רגשיות, נפשיות, עיכוב שפתי ולקויות של למידה. זו הקטגוריה הראשונה שהיא רחבת ההיקף בחינוך המיוחד, והיא בשכיחות הגבוהה. עכשיו נראה את הקבוצה השנייה, את הקטגוריה השנייה. הקטגוריה השנייה היא הלקויות בשכיחות הנמוכה. היא מקיפה כ-18% מכלל התלמידים של החינוך המיוחד. ומה הקבוצות שיש באותה קטגוריה של לקויות בשכיחות הגבוהה? הפרעות נפשיות, מחלה נדירה, מוגבלויות פיזיות קשות, נחות קשה, מוגבלות שכלית והתפתחותית, לקות של ראייה עד כדי עיוורון, לקות של שמיעה עד כדי חרשות ואוטיזם. וכעת נבין כל קטגוריה וקטגוריה, כל קבוצה וקבוצה, מה הם מאפייניה. ונתחיל בשכיחות הגבוהה, באותן 5 קבוצות שמאפיינות את הלקויות בשכיחות הגבוהה. הלקות הראשונה זה העיכוב ההתפתחותי. זה מצב שבו אדם מתפקד בתחום מסוים או בכמה וכמה תחומים באופן פחות טוב מהמצופה מאנשים בני גילו. יש סטנדרטיזציה, יש רמת ציפייה, יש רמת תפקוד של כל גיל, וכאשר מישהו איננו מגיע למדדים ולציפיות של אותם מיומנויות ויכולות בהתאם לבני גינו, הוא מעוקב התפתחותי, הוא מתפקד ברמה נמוכה יותר. אדם בעל עיכוב שכזה בהתפתחות שלו, הוא יכול להתפתח בתחום, וההתפתחות גם יכולה להיעצר לחלוטין. העיכוב ההתפתחותי יכול לבוא לכדי ביטוי בכמה אופנים. או בהיבט הקוגניטיבי, השכלי, או בהיבט של השפה והדיבור, ועוד נדבר על זה בהמשך. בהיבט המוטורי, עייפות של השרירים, קושי ביציבות, מוטוריקה עדינה, קושי לאחוז בכלי כתיבה, קושי לרחוס את הכפתורים, קשה לאחוז בכף, במזלג. כל אותן פעולות שקשורות למוטוריקה בכלל ולמוטוריקה העדינה בפרט. אבל גם עיכוב בצד הרגשי והחברתי. מה זה עיכוב שפתי? זה אדם שמאובחן בלקות של שפה ומתקשה ברכישת השפה. ועד כדי כך שנוצר פער בין מנת המשכל, היכולת, רמת
המשכל שלו, מנת המשכל שלו, שזה היכולת השכלית, האינטליגנציה, לבין היכולת המילולית. יש פער בין היכולת לבין הביטוי של הפקת השפה. יש את הפוטנציאל, יש את היכולת, יש את רמת המשכל, אבל אין את היכולת לתרגם את זה לשפה מילולית או קריאתית. ואנשים בעלי לקות של שפה, הם מתקשים לרכוש את היכולת של קריאה, וגם אחרי שהם כבר התגברו על הקושי של יכולת הקריאה, יש להם עיכוב וקושי להפיק את השפה הדבורה. והעיכוב בשפה זה היכולת והקושי והאתגר לפרק מילה לצלילים. קושי בהפקה של צלילים נכונים. אתה רוצה להגיד אבא יוצא בא. אתה רוצה להגיד אמא, הצליל שיוצא זה מה. אתה רוצה לומר את המילה כלב, ואתה יודע שזו המילה שאתה צריך להשתמש בה, אבל יוצא לך צליל אחר, תלב. ואוצר המילים הוא יותר קטן, בעיכוב של השפה. משתמשים במשפטים קצרים, לא מסורבלים, לא ארוכים, מאוד מאוד קצרים. יש קושי בניסוח, יש קושי בזיכרון המילולי וביכולת לשלוף מתוך הזיכרון שלך את המילים שיאפשרו לך לבטא את עצמך ולהביא לכדי ביטוי את מה שאתה רוצה לומר בשפה הדבורה, בקושי בהבנה של הוראות מורכבות, ולכן ההוראות מאוד מאוד פשוטות, ומה שקצת יותר מורכב קשה להבנה. ולקות הבאה היא לקות הלמידה. זה קושי ברכישת מיומנויות של למידה בסיסיות על רקע נוירולוגי, לא על רקע התפתחות קוגניטיבית, השכלתית, או איזשהו מימד של פיגור סביבתי שלא אפשר לילד לרכוש את המיומנויות של הלמידה הבסיסיות. פה מדובר על משהו עצבי בתוך מערכת העצבים. ולכן הכוונה לקשיי למידה שלא נובעים מהפיגור השכלי, ולא גם מהפיגור של אי טיפוח הילד ומימוש הפוטנציאל שלו בסביבה שהזניחה אותו, ולא מבעיות רגשיות ולא מבעיות של קשיים בתפקוד הסביבתי, אלא מבעיות של נוירו-ביולוגיות עצביות שמשפיעות על לקות הלמידה. זה יכול לבוא לכדי ביטוי בבעיה של דיסלקציה. היכולת שלך לאבד את מה שהעין רואה לביטוי שפתי. זה יכול להיות דיסקלקוליה, יכולת שלך לראות את הספרות ולתרגם את זה לפעולות חשבונאיות. או דיסגרפיה, יכולת לכתוב, או בעיות של קשב וריכוז. אז בסך הכל בהיקף האוכלוסייה, כ-10% מהאוכלוסייה, על כל שדרותיה, מתמודדים עם לקות למידה כלשהי. גם ילדים וגם בוגרים. וכל אלה יכולים להשתלב בנקל ובצורה מאוד טבעית בסביבה הנורמטיבית, הרגילה. אבל 2% מכלל 10% נזקקים לשירות של חינוך מיוחד. כל השאר הם במערכת החינוך הרגילה עם התמיכה והסיוע. 2% מכל בעיות של לקות הלמידה נמצאים בקטגוריזציה של החינוך המיוחד. הלקות הבאה היא הלקות של המשכל הגבולי. איך רמת המשכל מתפלגת באוכלוסייה? כל מי שנמצא ברמת משכל של מעל 115, ברמת המשכל, במנת המשכל, הוא שייך למחוננים, לגאונים. זה 3% מכלל האוכלוסייה. רוב האוכלוסייה, כ-68%, נמצאים בממוצע, בטווח הממוצע, שהוא בין 85 ל-115. הקבוצה הבאה היא התפקוד הנמוך. זה כל מה שנע בקטגוריזציה, בטווח שבין 70 ל-85. אז מה שאנחנו רוצים לומר בכל הסיפור הארוך הזה, שכאשר אנחנו מדברים על החינוך המיוחד, ובתוך כך על מנת המשכל הגבולי, אנחנו מדברים על מי שנמצא בטווח של רמת משכל בין 70 ל-85. מי שפחות מזה, אנחנו נפגוש אותו בהמשך, בשכיחות הנמוכה יותר.
ומנת משכל גבולי זה מאופיין בהתפלגות נורמלית, כמו שאמרתי, בטווח של בין 85 ל-115, שזה הממוצע של כלל האוכלוסייה, והוא מקיף כ-68%, ורק לאחוז קטן, יחסית, יש רמת משכל חריגה, המשכל המוגבל, והוא מאופיין ברמת משכל שהיא מתחת לממוצע, מתחת לטווח שדיברתי. ומרבית התלמידים עם המשכל הגבולי משולבים בחינוך הרגיל. ויש לנו במערכת החינוך המיוחד כ-6,221 ילדים שמאובחנים ברמת משכל גבולי בתוך מערכת החינוך, וחלקם לומדים בכיתה רגילה עם סל ייחודי, מעטפת ייחודית, עם תמיכה וסיוע, וחלקם נמצאים בחינוך המיוחד. הקטגוריה הבאה היא הפרעות של התנהגות. זה ילדים שהם בעלי הפרעות התנהגות שמאופיינים בדרך כלל בהתנהגות אגרסיבית שכוללת אלימות, הפרה של הכללים הנקוטים, היעדר הקשבה ומשמעת כלפי ההוראות של המבוגרים. וגם לא פעם לילדים האלה, כתוצאה מאותו קושי התנהגותי, קשה להם גם להסתדר חברתית ולהתערות בחברת השווים להם, בני גילם. הפרעה התנהגותית היא בהיקף של בין 2% ל-10% בכלל האוכלוסייה, ועיקר התלמידים שמגיעים לקטגוריה הזו, ללקות הזו, זה כתוצאה מכך שהם באים ממשפחות קשות, עם חיים משפחתיים שאינם יציבים, ילד נמצא בסביבה שאיננה יציבה, ילד נמצא לא פעם במצבים מורכבים וקשים, וחלק מהביטוי לקושי הזה, למשקל העצום שילד נושא על כתפיו, הוא בהתנהגות שאיננה מקובלת. ההפרעה הרגשית זה השינויים החדים שיש במצבי הרוח של התלמידים, במצבים של חרדות ודיכאון, בעיות קשב שאינן מטופלות באופן מותאם, מקצועי, נכון, מאזן, מביאים לתחושה של תסכול, של קושי מאוד גדול בקרב הילדים. ולכן זה מביא לכך שזה גורם להפרעה רגשית. והפרעה נפשית זה דפוס התנהגותי שהוא רגשי וחשיבתי שגורם לפגיעה בתפקוד ולאותה מצוקה שיכולה לבוא לידי ביטוי במחשבות, בלחץ, בפלונטר שנוצר אצל הילד ונוטל את כל האנרגיה שלו, ואין לו פניות ואין לו יכולת לפנות את עצמו לדברים אחרים, והוא מוצף רגשית, מחשבתית, תחושתית. עד כאן עברנו על הקטגוריה הראשונה, לקבוצה הראשונה של השכיחות הגבוהה, רחבת ההיקף. כפי שאמרתי שהיא מקיפה 82% מכלל סדרות התלמידים בחינוך המיוחד. עכשיו נעבור לקבוצה השנייה, שהיא הלקות בשכיחות גבוהה, מאיזה קבוצות היא מאופיינת, איזה קבוצות נכללות בלקויות בשכיחות הנמוכה. ראשית, אוטיזם. זה רצף של הפרעות המאופיינות בקושי לקיים אינטראקציה, קשר, תקשורת חברתית, יחד עם טווח מוגבל מאוד של פעילויות ותחומי עניין. והרצף האוטיסטי מתבטא ברמות תפקוד שונות. יש רמת תפקוד שונה מהאחד לשני. בדרך כלל בארבע רמות תפקוד. לא כל אפיון של אוטיזם הוא באותה רמת תפקוד. והטווח של השונות ברמת התפקוד יכולה להיות בין התפקוד הגבוה שיכול ליצור תקשורת וקשר, לעומת מצב של הלקות הקיצונית יותר שבה התקשורת איננה אפשרית כלל. ומה ההיקף של התופעה של האוטיזם? אחד מכל 100 יאובחן על רצף האוטיסטי, ובתוך כך הוא שכיח, הוא נפוץ, הוא רחב היקף יותר, פי 4 אצל הבנים מאשר אצל הבנות. ואוטיזם זה הפרעה נוירוביולוגית שנמשכת לאורך כל
החיים. אין תרופה שמרפא את הלקות הזו, ועם זאת לטיפול וליכולת לאתר את זה בזמן, ולתת את המעטפת הנכונה והמקצועית והמותאמת מאוד נקודתית לפי רמת התפקוד, יש לה השלכה משמעותית ביכולת של ההתפתחות, ביכולת של לקבוע את דפוס העתיד של אותו ילד או אותה ילדה, ביכולת להשתלב וביכולת בעיקר לממש את הפוטנציאל הרב שמצוי בהם. והדר המעטפת הזו לא תאפשר להם למצות את הפוטנציאל העצום שנמצא בהם. הלקות הבאה היא לקות של שמיעה. היא לקות שמתבטאת באובדן חלקי או מלא של יכולת השמיעה. והלקות הבאה היא לקות של ראייה. היא מוגדרת כפגיעה קשה בחדות הראייה או בשדה הראייה. והיא איננה ניתנת לתיקון באמצעים הקונבנציונליים של משקפיים או עדשות מגע. והיא פוגעת באופן משמעותי ביכולת התפקוד הבסיסית, ביכולת לקרוא ולכתוב, ביכולת לצפות בטלוויזיה, ביכולת לזהות אנשים, ביכולת לתפקד באופן עצמאי ולא להיות תלוי במישהו שיראה לך או ישקף לך את הסביבה שבה אתה נמצא. הלקות הבאה היא הלקות של הנחות הפיזית הקשה. זה ליקוי פיזי שמשפיע על התנועה ועל היכולת המוטורית. נחות פיזית חמורה היא מוגבלות קשה וחוסר יכולת לנהל חיים נורמליים ולתפקד בצורה נורמלית כפי שבני הגיל מתפקדים. וזה יכול להביא גם לשיתוק כמעט מוחלט של הגוף שמגיע גם למצבים של חוסר הכרה והפסקה של הפעילות המוחית. המוגבלות השכלית, דיברנו עליה בקטגוריות של הלקות בשכיחות גבוהה. ואמרנו שבין 70 ל-85 זו מוגבלות ברמה השכלית ששייכת ללקות בשכיחות הגבוהה. אבל מי שפחות מהרמה של 70 ברמת המשקל, הוא שייך למוגבלות שכלית נמוכה יותר. מורכבת יותר. ומהי? זה הפרעה נוירו-התפתחותית שבה התפקוד האינטלקטואלי נמוך. אנשים עם מוגבלות הזו סובלים מאיחור משמעותי או קושי משמעותי ברכישת מיומנויות הלמידה, מיומנויות התקשורת, מכל אותן מיומנויות בסיסיות שאדם נדרש לתפקודו היומיומי בסביבת חייו. אז איך ההתפלגות והקטגוריזציה של המוגבלות השכלית, ה-IQ של הקטגוריה של המוגבלות הקלה, היא בין 50 ל-69, והקבוצה הבאה זה המוגבלות הבינונית בין 35 ל-49, והמוגבלות הקשה היא בין 20 ל-34, והמוגבלות העמוקה היא פחות מ-20 ברמת המשקל. הקטגוריה הבאה היא התסמונת הנדירה של מחלות מסוימות, מאוד נדירות, שמאוד מאוד מורכבות ומקשות על ילד או על ילדה לתפקד באורח חייהם. עד כאן ניסינו להסביר מה המאפיינים של החינוך המיוחד. שתי קבוצות, שכיחות גבוהה רחבת היקף, שכיחות נמוכה מצומצמת יותר, מקיפה כ-18% מכלל התלמידים, וניסינו להסביר את כל המאפיינים של קבוצות החינוך המיוחד. עכשיו נעבור לאיזושהי סקירה היסטורית. מה המדיניות של החברה הישראלית? מה המדיניות של מערכת החינוך? מראשית הקמת המדינה ועד ימים אלה בהתייחסות בראיית החינוך המיוחד. אז עד 1950 בימים שקדמו להקמת המדינה וגם בראשית דרכה של המדינה, המוסדות של החינוך המיוחד פעלו על בסיס וולונטרי, התנדבותי, מתוך איזושהי תחושה של רגישות, של ערבות הדדית, חמלה, סיוע, הבנה שצריך לטפל באוכלוסיות האלו, ולכן עמותות, ולכן גופים וולונטריים, הפעילו את המסגרות האלו שלא באופן ממלכתי. בשנות ה-50 חל השינוי הראשון. לראשונה נפתחו בתי ספר של חינוך מיוחד מתוקף
חוק החינוך החובה. ב-1949 מדינת ישראל מחוקקת את חוק החינוך החובה, המחייב את כל התלמידים אז באותה תקופה עד כיתה ח' לחבוש את ספסל הלימודים ולהימצא במסגרת חינוכית, ובתוך כך, בפעם הראשונה, מתחילים להקים את המוסדות לחינוך מיוחד. אבל שתי מערכות שפועלות זו לצד זו, אין התערות ואין קשר. התפיסה אז שכל מי שאיננו מתאים למערכת החינוך הרגילה, הממלכתית, ואיננו משתלב בתבנית ובסטנדרטיזציה ובמאפיינים של מערכת החינוך, הוא איננו יכול להיות חלק ממנה, ולכן אלו פה, והם במסלולים שונים במסגרות אחרות לחלוטין. וככה זה נמשך כמעט 4 עשורים. השינוי מתחיל לפני 32 שנים, כאשר נחקק חוק חינוך מיוחד. מה השינוי? השינוי בא ואומר, אין קביעה חד-חד ערכית של שתי מערכות נפרדות, אלא קודם כל המאמץ והמדיניות והבסיס הראשוני צריך לשלב את הילדים בתוך מערכת החינוך הרגילה. ולכן יש פה העדפה בפעם הראשונה של השילוב בתוך מערכת החינוך הרגילה ולא סגרגציה, הפרדה. ובאותה עת של חקיקת חוק החינוך המיוחד, קובעים גם שהשירות של החינוך המיוחד יתחיל בגיל 3, אז באותם ימים חוק חינוך חובה התחיל בגיל 5 בגן הילדים, לכן מורידים את זה בחינוך המיוחד לגיל 3, וחוק החינוך מסיים את שירותו בגיל 18, בחינוך המיוחד הוא מורחב עד גיל 21, וזה כאמור הצעד הראשון לפני 32 שנים. ב-1994 ישנה תוכנית אב, תוכנית חדשה, ליישום של חוק החינוך המיוחד. בכדי להביא לכדי ביטוי את המימד של השילוב, בכדי לא לומר שאנחנו רק מאפשרים לילדים להימצא בבתי הספר הרגילים, אבל אין מימד של תוספת, של תמיכה, של שירות ייחודי שצריך לעטוף את אותם ילדים, אז השילוב הוא רק פיזי ואין לו שום משמעות של יכולת הצלחה. ולכן מקימים את המתייעות, זה אותם מרכזי תמיכה, יישובים אזוריים, כחלק מהתוכנית האב שצריכה לתת מענה והכוונה וראייה מקצועית לבתי הספר. איך? ליצור את השילוב, ואיך ליצור את הספציפיקציות הנדרשות לכל ילד, איך ליצור את זה גם בתוכנית אישית של כל ילד וילד, שהוא משולב, שיש לו מאפיינים שדיברנו עליהם מקודם, מאפייני חינוך מיוחד, אבל הוא משולב במערכת החינוך הרגילה. בשנת 2007, שינוי נוסף. ועדת דורנר קובעת עקרונות נוספים, חדשים, משמעותיים. ההורים יכולים להיות שותפים בבחירה ובקביעה לאיזה מוסד חינוכי הילד שלהם משתייך. עד אז רק שמעו את ההורים, אבל היכולת ההשפעה של ההורים הייתה מאוד מאוד מצומצמת. פה נקבעת אמירה מאוד ברורה, זכותו הטבעית של ההורה לקבוע ולהיות שותף בהחלטה, גם אם הוא לא יכול לבד לקבוע את הדברים, הוא שותף מאוד בכיר באחריות של הבחירה של המוסד החינוכי שבו הילד שלו מתחנך. התקציב הוא איננו תקציב למוסד עצמו, אלא הוא תקציב אישי, פר ילד על פי מאפייניו, על פי צרכיו. יש לילד את המאפיינים האלה ואלה שבדקו בבדיקות, כתוצאה מכך צריך שהילד הזה יקבל את מעטפת השירותים ואת התוכנית הזו והזו, ולכן המחשבה היא שהתקצוב הוא פר ילד נוכח צרכיו. התקציב נקבע לא באופן קטגוריאלי על כל אפיון באופן אוטומטי, לא כל ילד אוטיסט שנקבע כילד שהוא אוטיסט הוא מקבל את אותה רמת תפקוד, כי יש מנעד מגוון של רמות תפקוד בכל קטגוריה וקטגוריה, ולכן קובעים את רמת התפקוד
ובהתאם לרמת התפקוד, את התקציב או את המעטפת של התוכנית הנדרשת. ולכן יש פיתוח של פרופיל תפקודי על פי רמות הערכה של התפקוד של כל ילד וילד. אם אנחנו מנסים לראות מה קרה בחברה הישראלית מבחינת המדיניות, מבחינת ההתייחסות לחינוך המיוחד, אנחנו רואים את התקופה הראשונה של סגרגציה, הפרדה, אלו פה ואלו פה. לאחר מכן אנחנו רואים את התקופה שמאז 1982 של חוק החינוך המיוחד, שבהם מכירים בשילוב בתוך המסגרת, אבל עם מגבלות תקציביות מאוד מאוד גדולות, כמעט ואין משאבים, ולכן זה יותר שילוב מאשר יכולת להכיל ולהביא לכדי ביטוי את מיצוי הפוטנציאל של הילדים שלהם בהתערות במערכת, ועד הזכות של ההורים לבחור את המוסד עצמו. מה הקטגוריזציה, מה המנעד של השילוב? בהתחלה ההמלצה לשלב ללא משאבים, רק מותר לכם להיות בבית ספר כמו כל תלמיד אחר. לאחר מכן המלצה לשילוב עם הקצאה מאוד מצומצמת, שיצרה הרבה מאוד קשיים ואתגרים ולא הביאה לכדי ביטוי את היכולת של הילדים להשתלב בצורה טובה. וכעת ההמלצה שאנחנו מדברים עליה ועוד נדבר עליה בהמשך, זה תקצוב אישי למימוש ללא קשר למסגרת עצמה, אלא בעיקר לך, לילד עצמו, על פי רמות התפקוד, על פי הצרכים. ולכן אנחנו רואים פה גם בשקף הזה את היכולת לראות את השונות בתפיסה החברתית. הפרדה, שילוב וכעת הכלה. הכלה שאנחנו לא רק משלבים אותם, אלא מאפשרים להם להיות מוכלים לא בצד הפיזי, אלא ביכולת למצות את הפוטנציאל שלהם. להביא את עצמם לכדי ביטוי, צריך לתמוך בלקויות השונות שיש לאותם ילדים, לסייע להם ספציפית, לתמוך בהם ספציפית, ולהביא אותם לכדי הצלחה, שהם יכולים להיות מוכלים בשילוב בצורה מאוד מאוד טובה. מה תמונת המצב היום במערכת החינוך המיוחד? במערכת יש כ-274,217 תלמידים. התלמידים עם הצרכים המיוחדים הם מהווים כ-11% מכלל תלמידי מערכת החינוך. איכן הם נמצאים? בשלוש קטגוריות, בשלוש זירות. 58% מכלל הילדים של החינוך המיוחד נמצאים בכיתות הרגילות של בתי הספר. 19% הם לומדים במוסדות ייחודיים, מוסדות שהם אך ורק לילדי החינוך המיוחד. ו-23% הם ילדים שלומדים בכיתות של חינוך מיוחד, אבל הכיתות האלה מצויות בבתי ספר רגילים. זה כיתות של חינוך מיוחד בבתי ספר רגילים. אם נראה את ההתפלגות המספרית, איך היא באה לכדי ביטוי, אז בכיתות של החינוך המיוחד בבתי הספר רגילים יש כ-62,000 תלמידים, ובמסגרות של החינוך המיוחד הספציפיים, הייחודיים, הם כ-52,000 ילדים, ומשולבים במערכת החינוך הרגילה, 130 בשכיחות הגבוהה ו-25,000 תלמידים, בשכיחות הנמוכה, היחד למעלה מ-150,000 ילדים שנמצאים במערכת החינוך הרגילה כילדים משולבים בכיתות הלימוד. איך התקציב של מערכת החינוך באשר לאותם צרכים, באשר לאותם מענים של החינוך המיוחד? אנחנו רואים שיש פה גידול של 52%, כמעט 4 מיליארד שקלים בשש שנים האחרונות. אז לאן הולכים? מה התיקון שכרגע אנחנו רוצים לעשות? אנחנו מפרידים בין הצרכים של ומתן המענים של הילדים בחינוך המיוחד שתכף נדבר עליהם, אבל כל מי שאיננו שייך לחינוך המיוחד עדיין זקוק למתן מענה. יש ילדים מורכבים, יש ילדים שבית ספר או גן הילדים זקוק למעטפת, לאופן של טיפול באותם ילדים, על אף העובדה
שהם אינם בחינוך המיוחד. ולכן יש פה שני מסלולים. המסלול האחד, מה המענה היותר טוב שצריך לתת לילדים בחינוך המיוחד, ומה המענה שאנחנו צריכים לתת לילדים המורכבים בבתי הספר רגילים, שהם אינם בקטגוריה של החינוך המיוחד. כי אם לא ניתן מענה, כולם יעברו לחינוך המיוחד, וזה לא מקומם הטבעי. כי יש מעטפת של צרכים של ילדים, מעטפת רחבת היקף, שאיננה בקטגוריות של החינוך המיוחד, וצריך להידרש להם, וצריך לתת להם מענה. אז התיקון והשינוי שאנחנו עושים, זה מה המענים שאנחנו הולכים לתת בחינוך המיוחד. זה סל, הדבר הראשון, זה סל שירותים. התלמיד שזכאי, אותם תלמידים שקיבלו את הזכאות שלהם, את הקטגוריזציה, את האפיון, את ההחלטה שזה רמת התפקוד, הם מקבלים סל שירותים לפי רמת התפקוד, לפי הצרכים הספציפיים הייחודיים של כל ילד וילדה, לפי גם רמת המוגבלות והלקות שמאפיינת אותם. והסל האישי הזה יכול לנוע בין 25,000 שקלים לכדי 100,000 שקלים לכל תלמיד, בהתאם למאפייניו. הדבר הנוסף שכרגע בשינוי זה היכולת להקצות מלווים בהסעות לילדי הגנים, מה שלא היה בעבר. היכולת לשבץ ילדים במוסדות של החינוך המיוחד, לא רק לפי מחוז אלא אקס-טריטוריאלי, לפי האזור המגורים של הילד, ולאו דווקא לפי הגבולות המחוזיים של משרד החינוך. הגדלת התקציב עבור השירותים הרפואיים והשירותים הפאר הרפואיים, גם לאותם מוסדות שהם במוכר, שאינו רשמי ולאו דווקא במערכת החינוך הרשמית בלבד, ושיפור השירות להורים על ידי מתן מענה של ידיעה ונגישות לזכויות ולכל אותם דברים שהילד שלהם זכאי לקבל, איך להנגיש להם את כל המידע הזה וליצור אינטראקציה יותר טובה בין ההורים לבין המוסדות הציבוריים. המתן המענה הבא זה בנייה רחבת היקף של מיליארד ו-200 מיליון שקלים שיפרסו על פני 4 שנים בבניית כיתות. אם אנחנו רואים את השקף, אנחנו רואים שבשנות העבר בנו 60, 70 כיתות בממוצע בחינוך המיוחד, ואנחנו רואים פה קפיצת מדרגה ל-300 כיתות בכל שנה, בכדי לתת מענה לבנייה של כיתות גם בבתי ספר רגילים וגם במוסדות חינוך ייחודיים. עד כאן מתן המענים התוספתיים לילדים ששייכים לחינוך המיוחד. אבל אמרנו שחלק מהילדים הם מורכבים וזקוקים למעטפת ולסיוע ולטיפול ולמענה. לאו דווקא דרך מסגרות החינוך המיוחד, כי זה לא הקטגוריה שלהם, זה לא המאפיינים שלהם של חינוך מיוחד, כי הסברנו מה המאפיינים של החינוך המיוחד. אבל לא כל מי שלא נמצא בקטגוריות האלו, הוא חף מכל צורך ומתן מענה. ולכן השאלה היא, מה כרגע מתחדש בבתי הספר, בכדי שהם ייתנו מענה לילדים בחינוך הרגיל, לאותם ילדים שנזקקים לאותו שירות. אז ראשית זה סל מוסדי. כל תלמיד, 5.4%, 5.4% מכלל הילדים בבית הספר, על בסיס המפתח הזה, בית ספר מקבל סל של שעות שבו הוא יכול לעשות שימוש לאותם צרכים של ילדים. הדבר השני הוא תקציב האכלה. אנחנו רוצים להכיל את אותם ילדים שאינם בחינוך המיוחד, ויש צורך לאפשר להם להישאר בית ספר ולא לנשור מבית ספר ולא לעבור לחינוך מיוחד, צריך לתת להם מענה, ולכן בית ספר מקבל בין 30,000 ל-100,000 שקלים, תלוי במספר ילדים, תלוי במצב הסוציו-אקונומי של בית הספר. על פי המפתח הזה, זה סל שקלי של עשרות אלפי שקלים, שעומד לטובת בית הספר, והוא יכול לאפשר מה? מרפאים בעיסוק, יכול לאפשר מומחים בתחום שהילד נזקק לטיפול באותו תחום, יכול לשלב גננות בתוך הגן, מנתחי התנהגות, פיזיותרפיסטים, טיפול באמצעות אומנות, וקלינאי תקשורת. הסל התקציבי הזה מאפשר לבית ספר לצרוך סל של שירותים פר אותם ילדים.
מה המענים, אם אנחנו צריכים לסכם, מה המענים שיש לבית ספר רגיל לאותם ילדים שהם בחינוך הרגיל והם זקוקים לתמיכה? ראשית, סל המוסדי שהסברתי עליו. הדבר השני זה שעות הכלה תוספתיות לבית ספר. הדבר השלישי זה הסל השקלי שהסברתי שהוא מאפשר גמישות ויכולת לרכוש מנעד מגוון של שירות טיפולי. בכל בית ספר, עד היום זה כבר ב-90% מבתי הספר היסודיים ו-70% מבתי הספר היסודיים, יש בעל תפקיד שמקבל גמול שאפשרנו, שהוא רכז ההשתלבות, שהוא מרכז את אותם ילדים ואותו מערך תמיכה וטיפול באותם ילדים משתלבים, ותומכי הוראה זה מערך של קבוצות של כוח אדם סמי-מקצועי, שבא לבית הספר ויכול לתמוך ולעזור ולסייע. מעבר לכך, אנחנו מקימים מרחבי הכלה, בנייה של חללים, של מרחבים, של חדרים, שיוקמו בבתי הספר, יהיו מעובים באמצעים, במשאבים, בציוד, ויוכלו לתת את המענה לאותם ילדים במקום מותאם לאותו מערך שירותים, שקט, מטופח, מצויד, ומאפשר לתת על פי הספציפיקציות שעליהם דיברנו. וככה חדרי ההכלה או חדרי השלווה, יש לזה מינוחים שונים, שמות שונים. אנחנו רואים את זה בבית ספר גורדון בבת ים, ואנחנו רואים ככה דוגמה בבית ספר במגדל העמק. והאם יש מעבר חד של הילדים בחינוך המיוחד לכיתות הרגילות? השקף הזה מלמד אותנו מה מספר הילדים בכל שנה ושנה שעוברים מהחינוך המיוחד לחינוך הרגיל, ואנחנו לא רואים פה כל תנודה רחבת היקף ושוני כתוצאה מהשינויים שאנחנו עורכים לאחרונה. ניסיתי להסביר את החינוך המיוחד, את ההיקפים, את המאפיינים, את הסקירה ההיסטורית, איך המדיניות החברתית ומדיניות החינוכית של מערכת החינוך של החברה הישראלית התייחסה לנושא של החינוך המיוחד. ראינו את ההתפתחות ובעיקר השליחות הגדולה שלנו היא לאפשר לכל ילד באשר הוא למצות את הפוטנציאל שלו. כל ילד יש את הזכות הטבעית לממש את היכולת שלו, את ההצלחה שלו. וכל ילד, ואין ילד שאין לו את היכולת הזו. יש ילדים עם קשיים, יש ילדים עם מוגבלויות, וצריך לתמוך ולסייע באותם מוגבלות בכדי שהם יוכלו להתערות בצורה מיטבית. ולכן הילדים זקוקים, ובאופן טבעי זה המקום שלהם להימצא בסביבה הטבעית שלהם, במקום שבו הם חיים. וכל יכולת של השתלבות טובה מביאה את הילד אחר כך להשתלב גם בפעילות של הפנאי, בתנועת הנוער ובחוגים. ואנחנו רואים נוף אנושי מגוון ולא חד, חד מימדי. אתם פה ואנחנו פה. החברה בנויה מנוף אנושי על כל מגווניה ועל כל צרכיה, והיחד זו החברה. הביטוי לכך צריך לבוא לכדי ביטוי במערכת החינוך. תודה רבה על ההקשבה.